חום. בלונד. חום. הכי יפה חום. הכי יפה. ששערה חום. שיער קצוץ בלונד, ואנה ממך אל תשני את זה ב-60 שניות הקרובות. טוב, יש פה התלבטות רצינית, אבל אם התשובה היא רצינית, אני חושב שזה בין בלונד לחום, משהו סטני כזה. שחור. שחור לבן. השחור היה אוונגרדי מוצלח, אבל שייך לתקופה אחרת. שחור הוא הכי כאילו הוליווד. היא נראית מדהימה ודרמטית, אבל הבלונד זה התדר שלה, וכל פעם היא בורחת מהגורל הפולני הזה, אבל לא יעזור לה. יש יותר מדי צהוב בחייה של ורד. הכי מתאים, הייתי אומר טבעי. מה זה הטבעי שם? זה שהיא נולדה איתו. מה זה אומר? אתה יותר מכולם יודע. זה שעוד היא לא צבעה אותו. צבע השיער הכי מתאים לוורד זה משהו שלה עכשיו, וכל פעם שאני פוגשת אותה בזמן האחרון, אז אני אומרת לה, את נראית כל כך טוב, את נראית כל כך יפה, וזהו, היא נראית עכשיו בשיאה בעיניי. יפה ובשלה ומרתקת. אני יודע על חתולים בלי הכרה. אני אגיד חתול, לא בגלל החתול, אלא בגלל המספרים של החתולים. אחד מ-300 החתולים שהיו בבית שלה, חלק מהם ידעו לעוף מגגות, חלק מהם היו פסחים, חלק מהם היו בלונדינים. אני לא זוכר מי יותר מוזר, כי התחרות מאוד מאוד קשה. אני לא יודעת מה החיה הכי מוזרה, אבל כולם חתולים, לא? אז זה בטח נמר. למרות שאני לא יודעת אם היה נמר. היה נמר? אני יודעת. הארנב הלבן הרצחני שהיא הביאה פעם הביתה. היה ארנב לבן רצחני שהתעוררתי בוקר אחד והוא בהה בי בקצה המיטה, היא הביאה אותו הביתה. ניסה לרצוח אותי כל הזמן. היה שם איזה קיפוד קוצני, חולני. לדעתי התרנגול. ללא ספק, התרנגולת. תרנגולת שהגיעה כדי להכתיב לספר והלכה כשהוא נגמר. תרנגולת. איך קראו לה? קולט התרנגולת. תרנגולת פולניה מהודרת, ביקורתית, שהייתה עומדת ומקשיבה למה שאנחנו מדברים, ועושה פרצופים והוויות. אני פולניה? אני פולניה? נו, באמת. מדהימה. תודה רבה, תודה רבה. איך נגיד לה אנשים זרים? זן נדיר מאוד בשם גל פרידמן. כל מה שגדל אצלה היה מוזר, מחתול ועד צו. את עצמה. הגעת לגיל שאפשר להתחיל. אולי כי זה גם קשור ליום הולדת. אולי יכולה להתחיל עכשיו סוף סוף עוד משהו. מוטב עכשיו. בתקופה הזאת אף אחד לא שם על שוואפס, אבל הסיסמה הזאת הייתה כאילו מופיעה בערך 1 ל10 משפטים של אנשים שהם רצו להגיד משהו. אז בעצם הסיסמה גדלה הרבה מעבר למוצר ולקמפיין, והפכה להיות מטבע לשון. משום מה זכור לי סלוגן ממש עתיק, שאני לא בטוח שוורד בעצמה זוכרת, שם את עינו בכוס ובצדק. איכשהו זה נחרט לי, אני מקווה שאני לא מפשל וזה באמת שלה. זה משהו על גנובים, גרובים על דלתא. איזה יודע לכבס בנוזל? טאצ'טונים? את האמת, אני לא זוכר את כל הסלוגנים שלה, אבל אני כמעט משוכנע שכמה מהם. אין סלוגן מוצלח כאמא כתבה. מה, כולל הגעת לגיל שאפשר להתחיל? זה לא פייר. לא? לא, אני לא בוחרת בין ילדים. לדעתי ארגז הכלים, אבל זה בגלל שאני מכיר אותו הרבה יותר טוב מאחרים. אני חושב שאחרים מאוד מאוד יפים, ואני חושב שהוא בדרכו ייחודי בצורה בלתי רגילה. אני הכי אוהב את ג'יפסי. עולה לי הארגז הכלים הצהוב. באמת שגם מחכים לבר. אני חושבת שנפגש עם מזלות. לדעתי ארגז הכלים. דברים שצריכים לעבור, אני זוכר אותו עוד בצבא, שהיו כל מיני פקידות בכל מיני לשכות של כל מיני פקידים ואפסנויות, שלקחו דף מהספר, שרפו אותו בצדדים ותלו אותו על הקיר. כך שכשפגשתי את ורד היא כבר הייתה סלב רצינית במונחים שלי. אז היה לי את הספר הזה, והוא היה ליד המיטה שלי, כי זה מאוד דיבר עליי גם קצת לפני צבא וקצת אחרי תיכון. ולאט לאט, החברות הבאמת טובות שלי, הייתי רוצה להקריא להם איזה שיר, ופתאום גיליתי שלכולן יש. זאת אומרת, למעגל החברים, הבנות הקרוב, אז לכולם היה את הספר, ולכולם היה ליד המיטה.
חושב שמוטב עכשיו. כי פתאום היה בו כזה גיל התבונה, הייתה פתאום איזו ככה התבוננות מהצד, עדיין סקרנית, אבל גם כבר עם הרבה חוכמה והתבגרות. כי כולנו מחכים לדברים שצריכים לעבור, וחלקם עוד לא עברו, אבל נראה לי שמוטב עכשיו. לדעתי לברד יש הרגל אחד שהוא משעשע לגמרי, וזה ניסיונות הגמילה שלה משתיית מיץ תפוזים ושוקו. אחת לכמה חודשים היא אומרת, זהו, אני לא שותה יותר לא שוקו ולא מיץ תפוזים. זה מחזיק מעמד תקופה, ואז היא שוב שותה שוקו ומיץ תפוזים. לקחת שחטות מסיגריה, למרות שהיא לא מעשנת כבר שנים, אבל להמשיך לעשות את זה, בדבקות, כל מה שמישהו מדליק ליד הסיגריה. ואף אחד לא ברור אם היא נהנית מזה או לא. היא לא יכולה לסבול חרוזים חופשיים. כאילו, אם יש קופסה של חרוזים חופשיים, אז בערב הם כבר יושחלו על איזה חוט, והיא כבר תמצא איזה סיבה לתלות אותם איפשהו, זה לא משנה אם זה מעקה של מרפסת. לאגור חפצים קטנים ולגדל אותם סביבה, עד שבקרוב מאוד היא תעבור לגור מרפסת. שהיא אומרת שהיא מפוצצת בעבודה ואין לה זמן יותר לנשום, ואז היא מכניסה עוד כמה עבודות כי ביקשו ולא היה לה נעים. לאגור ספרים שהיא לעולם לא תקרא ומעולם לא קראה, אבל מאוד מאוד לאהוב שהם שם. כשהיינו קטנים, אני הצגתי לה הרבה מאוד, אני בחנתי את גבולות הסבל שלה, והכי מה שעצבן אותי, שהיא לא נכנעה. ואי אפשר היה להפסיק. אי אפשר היה להכניע אותה. עוד הרגל, לגדל מיליוני חתולים שהיא שונאת, להגיד פעם אחרי פעם שהיא שונאת אותם, ועם זאת להביא עוד כל הזמן, כדי שהיא תוכל לגדל עוד חתולים שהיא שונאת. זה עוד הרגל מוזר. אני חושבת שיש לנו כבר כמה. טוב, זו שאלה ממש קלה. היא הייתה מעצבת עננים. היא הייתה עוזה בהקיץ, מקצועית. מעצבת גינות, אדריכלית נוף. הייתה לה משתלה? משתלה. אם ורד לא הייתה פרסומאית, היא הייתה קוסמת. זה שהיא רואה יותר מאחרים, את הכל, תמיד. צופית גרן. היית עובדת מצטיינת בגן חיות. היא מדריכת כושר. כתבת ספורט. אם היא לא הייתה פרסומאית, היא הייתה קופירייטרית. אם ורד לא הייתה פרסומאית, מה הייתה? פרסומאית. אם ורד לא הייתה פרסומאית, אני מעריך שהיא הייתה מוזיקאית, זה משלב את הרגישות, כישרון, יחד עם הדיוק בעבודה שלה, והאמת, חבל. קולנוע, משהו כזה. היא הייתה צריכה להיכנס לקולנוע בכלל. למה לא נכנס לקולנוע? היה מתאים לה. אני לא לגמרי יודע, אבל הייתי אומר, מדבר על התחת. התחת? לא יודעת, ישבן? וכמובן, אצלה זה חוש הומור צריך להיות כנראה חד משמעי. גבר נמדד לפי כמה הוא יפה. אם הוא לא יפה, הוא לא מעניין אותה. כן, חוש הומור. חוש הומור בתחת. בתחת. איך לא, זה הולך ביחד. בזה אין לי שום ספק. את מסתכלת אל תוך העיניים, ושמה את רואה את האמת. עיניים בורקות. זין, אחי. מה? זין. סליחה. גם מוח, אבל אני חושבת שזה בסדר הזה. לא יודעת. היא מבשלת? אין דבר כזה. אין לך מושג בבישול, יקירתי. אתה רוצה להגיד לי שנמדה לבשל? אין לי מושג, אני הגעתי רק לתה אצלה, תה עם איזו עוגיה, אני חושב, אז קשה לי להגיד לך. אולי פסטה, אבל אין לי מושג. היה איזה סיפור פעם עם ספגטי, אבל מישהו קיבל כאב בטן. רעיונות. סיפורים ושירים. מילים. אין לי שמץ של מושג. לדעתי פה ושם קמפיין. ורד לא נחמדה, אני נתקלתי פעם אחת, אני לא מספר. מה, אתה עשית משהו? לא, אבל נתקלתי. באמת? כן. למה אתה לא מספר? זה אינטימי? כן. אירוטי? לא. האמת היא שפעם היא לא תמיד הייתה נחמדה, והיו גם מקרים שאני זוכר לפני 20 שנה, שהיו נשים אטרקטיביות אחרות בחדר,
שהיא הייתה מסוגלת לנעוץ להם איזה ביס קטן בישבן. כשהיא רעבה. או כשהיא במחזור. במיוחד כשהיא רעבה ולא נחזור, אז זה נהיה ממש מסוכן. לא זכור לי רגע כזה גם אם אני מתאמץ. בפרספקטיבה מאוד ארוכה, אחד האנשים הכי נחמדים שפגשתי, וגם כשהיא מפסיקה להיות נחמדה, היא נחמדה לאללה. ורד, האחות הקטנה שפתאום הפכה לגדולה. הנסיכה הקסומה. אישה, ילדה יצירתית שכמותך. ורד בשבילי אחד האנשים הכי משמעותיים בחיים שלי, חברה מאוד טובה, עברנו יחד המון דברים. היא צהוב בים, ואני חובב עם ידוע. אהובה והשראה. השראה ללא הפסקה. אין רגע דל. השראה. אני לא יכולה משפט אחד. מקור השראה, חברה מדהימה ופשוט אהובה, מאוד מאוד אהובה, מהשנייה הראשונה שפגשתי אותה. חברה וזיכרונות של תקופה מסוימת, היא האהבה לפרסום, לקריאטיביות, לחיפוש וההתענגות על העשייה הזאת, לגמרי. ורד במשפט אחד בשבילי היא הבן אדם הכי מוכשר, הכי מדליק והכי שנון בעיר, עד בת ים. אנחנו ביחד מגיל 4-5, ואחד האנשים הכי חכמים שאני מכירה. ורד בשבילי חברה טובה לאללה. קודם כל חברה. השראה, יועצת, מחכימה. היא המחכימה שלי. היא בן אדם שאני הכי אוהבת בעולם. גם כשהיא מאוד מעצבנת ועושה דברים מאוד מטופשים, היא עדיין הבן אדם שאני הכי אוהבת בעולם. ועכשיו זו הזדמנות טובה ככה ביום הולדת כזה עגול, שיפתחו באמת כל השערים. אם יש 50 אז אולי כולם בבת אחת ככה, כי זה נראה זה הזמן וזה הזדמנות וזה יכול לקרות, וורד כבר שם. היא באמת הבן אדם הכי פנטסטי על האדמות שפגשתי, עם הראיית חיים הכי אופטימית שיכולה להיות, עם הרגישויות הכי גבוהות, עם הכישרון הכי יוצא דופן, ועם התרומה הרבה ביותר לאנשים שהיא נגעה בהם. ואני לא חושבת שהיא יכולה לבקש יותר.